לילה טוב לכם, מאזינים. אנחנו מיד נהיה איתכם בחצי הלילה. האורח שלי הוא המוסיקאי אורי קריב, ואנחנו מיד מתחילים. ושתיים דקות אחרי חצות, לילה טוב לכם מאזינות ומאזינים. יום חמישי הגיע, ובעצם אנחנו כבר גולשים בשעה הזאת תמיד כבר ליום שישי. בחצי הלילה אנחנו שמחים שהצטרפתם. האורח שלי הלילה הוא המוסיקאי אורי קריב. ערב טוב לך. ערב טוב לך וערב טוב למאזינים. מה שלומך? תמיד טוב, שומר על בריאות. יהיה לנו מעניין הלילה, משום שאנחנו לא נעסוק רק בעיבודים, לא רק בלחנים. אנחנו נעטוף את כל מה שמניתי גם בסיפורים אישיים מעניינים, מרתקים, בזכות העיבודים והליווי שלך לאומנים שאנחנו כולנו מכירים, ואני בטוח שאתה תרתק את המאזינים שלנו. יהיה מעניין. בטוח. בהפקה משה זמיר, טכנאי השידור דני רוקי, הפיקוח אריק סידלצי, כאן פררה. לילה טוב לכם. אם לפני הייתי מראיין אותך, אז כשאומרים מוסיקאי, זה הייתה לזה הגדרה אחרת לגמרי. נכון, כן. מוזיקאי פעם היה, בוא נגיד, יותר נחשב. היום מוזיקאי חייב לעשות הכל, הוא חייב לעשות את הפסקול, הוא חייב לעשות את העיבוד, הוא חייב לנגן. פעם הייתה גם הבחנה בין מלחין, זה שכותב את המוזיקה, לבין עושה, המפיק המוזיקלי שעושה את העיבוד. והיום התחומים האלה קצת השתשתשו, וקצת, אתה יודע, כבר כולם עושים הכל, וגם הכל בחינם ביוטיוב. גם על זה לדבר. אבל החוכמה שלך זה לקרוא תמיד את המפה המוסיקלית, ואני זוכר שבכל מפגש בינינו היית אומר לי, תשמע, זה וזה כבר לא עובד, אני כבר בדבר הבא. אתה עובד הרבה עם צעירים, יש לך את הפריבילגיה להקשיב להם, לדעת מה הם אוהבים מבחינה מוסיקלית, משום שאנחנו המבוגרים, אתה יודע, משמיעים שיר ברדיו, חושבים שמה שהיה אז גם טוב היום, הם מאבדים עניין מהר, אנחנו גם על זה נדבר, ואתה מחובר אליהם מאוד, וזה מצד אחד מקל לך, מצד שני מקשה. כן, זה לא פשוט, כי בואו אני אגיד לך משהו. המוזיקה השתנתה מאוד. מה שהיה פעם שירי ארץ ישראל, מה שהיה פעם ההרמוניות המסובכות, היום אתה לפעמים לוקח שהוא תלמידים שיושבים בבתי ספר למוזיקה ומבקש מהם לעשות לחן, הם כותבים לך שני אקורדים וזה השיר. ויש עוד בעיה אחת במוזיקה, שהיא בעצם, אני חושב שהמקצוע שקוראים לו מלחין, בוטל, כמעט מבוטל לחלוטין. יש מלא מלחינים, גם של פעם, ואני לא אליב אף אחד ולא אכנס לשמות, אבל אנשים שיש להם המון המון שירים להציע ואף אחד לא מעוניין. בעיה. כן, זה עצוב מאוד. אנחנו מיד מתחילים, ואתה מנהל מוסיקלי קבוע בלהקות צבאיות, ולאחרונה יצא גם דיסק, שירים במדים. אתה מחובר אליהם מאוד, אבל כשדיברנו על מוסיקאי, אז בדור הוותיק שלך, זה אומר השכלה. בוגר הקונסרבטוריון בבאר שבע, בוגר האקדמיה למוסיקה על שם רובין בתל אביב, וזה אומר הרבה. אנחנו מתחילים עם אקורדיון, זה הכלי הראשון שלך לפני פסנתר? כן, זה כלי שהתחלתי איתו עוד בתיכון, וזה גם הכלי שנתן לי את הספתח להיכנס בהתחלה ללהקה צבאית, לפני שהיה בכלל כל העניין הזה של קלידים, ושיורם תהרלב הביא לי את הטקסט, מאוד התרגשתי, ואני חושב שהלחן הזה באמת, כולם, הוא לחן שבאמת הצליח, והוא מזוהה איתי מאוד. בימים שהגרוש היה כסף
והלירה הייתה מנייר בשמיים אותה סומיראז'י והאוזי היה שם דבר הנונון עוד היה אז קומנדקר השרמן היה השיריון אז היה לנו נשק סודי ויקר היה אקורדיאון נגן נגן אקורדיאון שירים ואהבות אולי תוכל עוד גם היום הוא ליווה להקות שבדרך, הוא נדד בדרכי המדבר, הוא נסתם באבק ובגשם, אך תמיד הוא אמר אין דבר, הוא איננו צריך מיקרופוני, רק אדם שידע ואיתנו, שיצמיד עוד אותו לליבו העולם, המשמיע תמיד מנגינות. נגן, נגן הקודם, שירים ואהבות, אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות נגן נגן אקורדיאון שירים ואהבות אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות והיום נשאר מכל אלה ובקושי נשאר זיכרון בין אשר מנסטן והפרימוס שמותה לו גם אקורדיאון הוא איננו נשמע בתזמורת ואת הקצת נותן המחשב אבל מי עוד יוכל להשמיע כמו אז מנגינה היוצאת מן הלב נגן נגן אקורדיאון שירים ואהבות אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות נגן נגן אקורדיאון שירים ואהבות אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות געגועים ללהקות הצבאיות וגם לאקורדיאון. בוא נציין, אני זיהיתי כאן את דוד האור. כן, נכון. ביצוע, היה, השיר הזה היה לו שני ביצועים. היה לנו תחושה שהשיר אולי לא יעבוד. אקורדיאון, נוסטלגי מדי להקות צבאיות, וביקשתי מידידי, הזמר שאני עובד איתו כבר כמה עשרות שנים, שיעשה ביצוע לשיר. לא כל כך בקלות הלך, אבל הוא בא לאופן, הקליט את נגן אקורדיאון, וזאת הייתה פריצה ענקית, ואחרי שהוא עשה את ה... ספתח מה שאומרים, בביצוע של דוד דאור, וזה בעצם הביצוע שיותר נשאר, שמכירים. האהבה שלך ללהקה צבאית התחילה בעצם בשירות שלך, פיקוד דרום. כן, אני עברתי את כל השלבים. אני התקבלתי כקלידן, אני אחר כך הייתי על הארץ, אחר כך הייתי מפקד הלהקה, ואחר כך הפכתי להיות מעבד המוזיקלי של הלהקה, ופה יש סיפור שאני רוצה לספר למאזינים שאף אחד לא יודע. אני הייתי מנהל מוזיקלי של כמעט 5 תוכניות בלהקת פיקוד דרום, וזו הלהקה היחידה שלא הקליט השיר של יאיר רוזנבלום. היה כאילו מחוץ לתחום. אני לא יכולתי ללכת עם, עם העבודות שלי, עם הלחנים שלי, עיבודים שלי, לכל הלהקות שהוא עשה, והוא אף פעם לא הציע ללהקת פיקוד דרום. הוא כתב לכל הלהקות, חוץ מלהקת פיקוד דרום. כן, והתוכנית, אחת התוכניות המפורסמות ביותר, שמה הייתה מדרום תיפתח טובה, ושם עשיתי את העיבודים הראשונים שלי, שהקהל מכיר, ארץ ישראל יפה וכל מי שם. בוא נתעכב רגע על הלהקות הצבאיות של אז מול אלו של היום. אלו של היום זה, זה, זה נעלם אחד גדול. יש, אין, איך הם עובדים. אתה עברת כל כך הרבה להקות, אתה יכול גם להגיד לנו את האמץ בעל הדופק. מה קורה היום? אני אגיד לך מה,
שלוש שנות ה-70, היו הלהקות אחר כך שאנחנו החזרנו אותן בגדול, בשנות ה... תחת פיקודו של רפול, שזה היה בעצם חבורת הזמר מתוך מקהלת צה"ל. הייתה מקהלת צה"ל, ואחר כך משה לוי, הרמטכ"ל אחריו, זיכרונו לברכה, החליט להקים את הלהקות מחדש, ואז איבדתי את השיר שעשה את הפריצה הגדולה, קום ותלך בארץ, ואז היה דיסק של דרישת שלום, והלהקות פרצו בענק. עוד סיפור שאף אחד לא יודע. מה קרה ללהקות בשנת 92? בשנת 92 התקבלה החלטה דאז על ידי הרמטכ"ל רות ברק, שהלהקות לא מקליטות יותר, לא מפרקים ולא סוגרים, לא מקליטות, לא בטלוויזיה, לא בשום מקום, וזה דאח. ואני יכול להגיד לך שהיום, שאני עובד עם החיילים של היום, גם הם, ואולי גם קצת המפקדים שלהם, הם פחות רוצים. הלהקות של אז הם מאוד השתגלו, הם היו מוכנים לעשות הכל בשביל להופיע, בשביל להצליח. והיום, בסדר, יש, יש, אין. היה לי גם תופעה מדהימה, שהיו לי הקלטות עם הלהקות של היום, אומנם לפני 3 שנים, חיילים הוציאו לי גימלים. לא בא להקלטה, איפה הוא? הוא בגימל. וזה שיר צבר, שהוקלט ב-91 לראשונה עם פיקוד צפון, והביצוע להקות צבאיות היום. הנה מההתחלה. נולד לאור, נולד לשמש, ליום שלום ומלחמה. נולד טהור, לשדות הכמש, לאב חכם ואם תמה. לעיר קדושה, לכפר פורח, ולקיבוץ בו חמדתו. דמותו קשה, בלב זורח, ובשלהבת נשמתו. שושו יקה בראש הצבא פירות איתם מן ומדבר ועוד אוהב וים יפות דוקר סוער כל כך מתון צבא צבא ימיו הם חול ימיו הם קודש שבת וחג ויום תוגה מושך בעול בכל הקודש הנה הרג עוד ארוגה אוחז מגל אוחז בחרב אישה בתו בזרועותיו בבית אל על אל תוך הערב ואור מוצף מעל חייו שמש ליום שלום ומלחמה נולד טהור לשדות הכמש לאף חכם ואין תמה הלהקות הצבאיות צבר המילים דודו ברק הלחן שלך אורי קריב כן. ואתה אורח שלי כאן הלילה בחצי הלילה איך הם קיבלו את השיר הזה כשהבאת להם? תשמע, זה היה לי באמת פחד שאני פתאום באתי לעבוד עם הלהקות של היום אתה יודע, גם קצת המילים הם של פעם כאילו וחדש, סבב אולפני בדרך כלל שאתה יושב מול להקה צבאית אתה נותן לכל אחד לעשות את הסולו אם אתה מחפש סולן או סולנית אמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו טוב אני על סמך דקה שעכשיו אתם מבצעים לי פה איזשהו ביצוע אני לא רוצה לקבוע, אנחנו הולכים לאולפן כל אחד יהיה לו דקה וחצי, שתיים, להקליט,
ואתם הולכים הביתה, אני פותח את הצ'אנלים, כתוב לי רק השם הפרטי. אני לא יודע מי, איך הוא נראה, איך הוא נשמע, מה שהכי טוב, זה מה שיבחר. יפה. והקליטו את הסולו הזה אולי 10 סולנים. לא פשוט. כן, כן. ועוד דבר אחד לגבי הדיסק הזה. תראה, השוק מאוד התפתח, זה לא הלהקות צבאיות של פעם, ולכן אני גם התניתי את זה, שינגנו בדיסק הזה נגנים מהמיטב, שאתה מסתכל, שאתה צריך דיסק כזה, נניח צריך להתחרות בשרית חדד, או אייל גולן, או מישהו, לא יודע, כל השוק, אתה חייב באותו לבל להיות. אבל כן, עמדתי על כך שיהיו נגנים מקצועיים, ואתה שומע את התוצאה. אכן. וואה, זה סולו גיטרה. שמוליק בודגוב. ידי 67, הילדים של המחר, המוזיקה אחרת, המילים אותו דבר. סעו לך קדימה, אל תביטו לאחור, ידי 67, מהכים את החדור. לא היינו, לא הלכנו, לא בנינו, לא פתחנו, לא זכרנו, לא שכחנו, כעת אנחנו. הסיפור אחרי השיר הזה, שלהקה שהיה בה דוד דאור ועוד כל מיני זמרים מופלאים, ביצענו את השיר הזה למילים של יורם טהרלב, ילדי 67. הרעיון של השיר הזה בעצם שהילדים האלה, שהם הגיעו לשנת 87 והם בני 20, הם כבר לא צריכים חגור, הם כבר לא צריכים לשרת, ואולי הם לא צריכים צבא. ויצא השיר אמנם לא על סינגל בתוך התקליט, שגם התקליט נקרא ילדי 67, ומשום מה לא כל כך עבד. ולקחו, אני לא יכול להגיד לך אותו רעיון, לא אגיד לך שזה ממש דומה, אבל לקחו על אותו פרינציפ את השיר חורף 73, כן. והעיתוי היה נכון, כי הייתה מלחמת לבנון, ושם על אותו עניין שכאילו הבטיחו, ושלא יהיו כן בצבא ולא יהיו בצבא, ושם זה עבד. ככה זה במקצוע הזה. דיברת על הרעב אולי של המפקדים, שהוא היה בזמנו גדול יותר ללהקות הצבאיות, והייתה גם את הגאווה ואת המלחמה הפנימית בין הפיקודים, בוודאי. מי מצליח יותר, דרום, מרכז, כן. חיל הים. היום אולי גם, אתה יודע, זה חלק מהעניין שאין את המניע הזה להתחרות אפילו בינך לבין פיקוד אחר. כן, אני רק יכול להגיד שאני ניהלתי שתי להקות של פיקוד דרום שזכו אז במה שקוראים היום הפרס, כינור דוד, ולא, בלהקת הנחל לא נרגעו מזה הרבה שנים. כי זה פעמיים על הקלטה. היה להם קשה מאוד עם זה. לנו יש גם פרסומות, אנחנו צריכים להתפרנס, אורי, אז נצא לפרסומות, ומיד נשוב בחצי הלילה כאן איתך, אורי. בחצי הלילה אח שלי הוא המוסיקאי אורי קריב. מקודם דיברנו על לחנים, על עבודות עם להקות צבאיות. תשמע, אתה גם ביום יום שלך, אמנם בבוקר בבקרים מלחין, מאבד, אבל בערבים גם יוצא ללוות זמרים, זמרות, הרכבים. בדרך כלל מדובר בקהלים של מאות, אבל הייתה הופעה אחת שזה היה למיליונים. כן, כמעט 700 מיליון. זו הופעה שהתכוננתי אליה כמעט 3 חודשים. זו הופעה לפי דעתי שהיא פעם בחיים לנגן בפרס נובל לשלום. באוסלו, ששם יצחק רבין זיכרונו לברכה קיבל פרס נובל, שמעון פרס ועוד מישהו ששכחתי אותו. שכחנו את שמו. כן, לא משנה. למה אפשרו לי לנגן פתיח וירטואוזי של כנדע 35 שניות, משהו כזה, לא ספרתי את השניות, זה, אבל אמרו לי, אתה יכול לפתוח עם פרש פתיח יפה. הייתי נגן יחיד עם יורם גאון, וכל פעם היה לי את הפחד הזה שאם אני מנגן משהו וירטואוזי, אולי אני אפספס, אולי אני אתאה בשביל צליל או משהו כזה. וישבתי בבית 3 חודשים וחזרתי ממש... אין עוד טייק, אין עוד ניסיון. מה שאתה מנגן באותה שנייה,
זה מה שמוצג. אתה נמצא קודם כל לא בתוך האולם. אתה נמצא, בגלל כל ההבטחה המשוגעת שם, המטורפת, אתה נמצא בכלל בחדר צדדי, מכניסים אותך, אתה מתיישב על יד הפסנתר ואתה מנגן, וגם בסוף הטקס הוא אומר לך, בבקשה לה גם לצאת. תפני. כן, כן. אין, מאוד. עכשיו, אוסלו, זה לא מקום כזה חם, שאתה יודע, פסנתרן צריך קודם כל קצת לחמם את האצבעות. חימום, משהו, כן, כלום, כלום. ולכן עבדתי על עצמי מבחינה פסיכולוגית, הייתי יושב בבית, והייתי אומר לעצמי, שידור, מתחיל לנגן. כל פעם הייתי בא ואומר, אופס, עכשיו פספסתי, לא עוד פעם, שידור, מנגן. ואז באוסלו אמרתי לעצמי, שידור, וניגנתי. אתה צריך פשוט, היית בבית לפתוח את הפריזר, להכניס את הידיים לאיזה שתי דקות, שידור. עליתי ממש כפור. אז בואו נשמע, מה ששומעים עכשיו זה הביצוע המקורי. הביצוע, כן. קדימה. שלום על כולנו. אין מלחיץ, אה? לנגן לבד, אין עוד כלי שיכול לתמוך בך, בס, טופים. כלום, 700 מיליון איש מסתכלים עליך. מה? אני לא בדרך כלל לא נלחץ, אבל... אבל זה לחץ, כן. גם יורם היה קצת לחוץ. באופן טבעי, אולי נעבור לנשארנו לבד, אתה רוצה להציג לנו את השיר? כן, השיר... אתה יודע, שנסענו לאוסלו, היינו במטוס של ראש הממשלה, זיכרונו לברכה רבין, והוא יצא אל כל האנשים, מחלקת עסקים, או מחלקה הראשונה, והוא דיבר עם כולם, ולחצתי לו את היד, וקיבלתי קשה מאוד את מה שקרה. ואז הייתה תוכנית לזכרו, וביקשו ממני להלחין שיר. והלכתי לכיוון בכלל קצת שונה, כי בדרך כלל שירי זיכרון, אין הרבה מבצעים שהם בזמר הים תיכוני. והצלחתי להגיע לו יואב יצחק, והוא אהב את השיר, והשיר היום רק לא... אתה יודע, אנחנו עוד מעט נמצאים ביום הזיכרון של רבין. הוא שיר באמת ביצוע מאוד מאוד יפה שלו, ואני אוהב את השיר. נשארנו לבד, בוכים השמיים, בעיניים של גשם כל כך יתומים. נשארנו לבד, כמעט כבר הלילה, למעלה אין קשת ואין רחמים. לו היו המילים חזקות מכל אבן, לו היו עמוקות משתיקה, לו מכל המילים רק אחת מנחמת, רק אחת יחידה שתיגע. נשארנו לבד, קטנים כשהיינו, וטעינו ביער, קוראים לעזרה. נשארנו לבד, ואיש לא מבטיח להשכיח כל צער, לשמור מצרה. לו היו המילים חזקות מכל אבן, לו היו עמוקות משתיקה, ומכל המילים רק אחת מנחמת, רק אחת יחידה שתיגע. היו המילים חזקות מכל אבן, לו היו עמוקות משתיקה, ומכל המילים רק אחת מנחמת, רק אחת יחידה שתיגע. אנחנו שוב שחוזרים לעניין המורכבים יותר, לא, אתה יודע, הנגינה שאנחנו רגילים אליה דווקא בשנים האחרונות, שהיא פחות מורכבת. אתה יכול בכמה מילים לספר על מרכיבים עיבוד תזמור גדול, רחב. תראה, אם אתה שואל בן אדם, אתה נותן לו סנדוויץ', ואתה שם בתוך הסנדוויץ' הגווניה ולעפפון, ואתה שואל אותו, תגיד, מה יש בתוך הסנדוויץ'? אז הוא יגיד לך פחות או יותר. אני הגעתי למצב כזה, שאני יכול לקחת עיבוד, לשמוע את המקור,
ואם זה לא יותר מדי אחד בתוך השני, אני יכול לפרק את העיבוד ולעשות עיבוד חדש לאותו, באותו סאונד בדיוק. ואני עכשיו אנחנו ניתן דוגמה של ממש כמה שניות מהשיר מיסטר לונלי, המקור, תשים אותו שנייה אחת. כולם מכירים את השיר היפה הזה. נשמע את ההתחלה של השירה, כי השיר מוכר. לקחתי את, ופירקתי את כל כלי מה הוא מנגן, במגמה לעשות פלייבק חדש למופע שאחר כך יצא, והנה אז אמר. אנחנו מכירים את זה. ועכשיו נעבור למה שאני עשיתי עם השיר הזה. ואתה שומע? אוקיי. אתה שומע שזה דומה ממש אותו דבר? כן. מי מבצע? לא, אין פה מבצע. אני שם לך רק פלייבק להמחיש את העניין של איזה. אבל עכשיו אני אדבר על הנושא של המוזיקה הלועזית. יש לנו, בעניין שלנו, המון המון עשייה, ואני מברך על כך, של מוזיקה ישראלית, גם נוסטלגית. לא נגוע במוזיקה הלועזית שגדלנו עליה, על שירי החיפושיות, על פולנקה, על אלוויס, על טום ג'ונס, ואני החלטתי לעשות מופע שקוראים לו Crazy Love, עם כל השירים המופלאים האלה, שהנחה אותי חברי ידידי, לזכרונו לברכה, מני פאר. ועכשיו אני עושה מופע חדש עם שירי טום ג'ונס. לקחתי ופרקתי את העיבודים, מה קורה בעיבודים של טום ג'ונס, והנה יש לנו היום זמר בשם שם טוב מורדי, ואתה שומע ממש טום ג'ונס. ממש. Such a long way from home. Yes, I know that our love is near, but I promise it's gonna be true. Please let me stay, don't you send me away. Oh, no, no. Tell me, baby, that you need me. Say you'll never leave me. Love me tonight. זה לא יומן, בהפקה שואלים אם זה אלוויס. שם טוב, מורדי. איזה ענק. זה מתוך מופע? Crazy Love. ועכשיו אני הולך, קיבלתי תיאבון, ואני הולך לעשות איתו מופע, ותהיה הצגת בחורה ב-22 בינואר בנהריה, של שירי טום ג'ונס, רק טום ג'ונס. בוא ניתן אותי, מה, מביצוע ענק שלו. איך אפשר לי? I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on a blind. She was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. I crossed the street to her house and she opened the door. She stood loving. I felt a knife in my hand and she loved no more. Why,
מאזינות ומאזינים, אל תתבלבלו, זה הכל תוצרת הארץ חוץ מהקרדיטים לכותבים במקור. שם טוב מורדי מבצע, העיבוד אחד לאחד של אורי קריב. אורי הוא האורח שלי כאן בחצי הלילה, אנחנו חותמים שעה ראשונה בלי להרגיש, אורי. בכיף, בכיף ענק. אנחנו נשמע בשעה השנייה עם סיפורים לא פחות מרתקים ממה ששמענו. ואתם כמובן מוזמנים. בהפקה משה זמיר, טכנאי השידור דני רוקי, בפיקוח אריק סידלצקי, כאן פררה. אנחנו מחכים לכם מיד אחרי חדשות השעה אחת. לילה טוב. השעה אחת ועוד שלוש דקות, כאן ברשת בית של כל ישראל, בחצי הלילה, שעה שנייה. לילה טוב לך, אורי קריב. לילה טוב לך ולמזינים. אנחנו מתחילים קטע אינסטרומנטלי, ואני חושב שהכי טבעי זה לעבור ולשמוע, אחרי ששמענו לחנים שלך ועיבודים שלך, לשמוע נטו נגינה שלך, ואז נצא לדרך. Thank you.
איזה יופי. וזה אני מקדיש לאימא שלי, שמקשיבה עכשיו לשידור. איזה יופי. אישה מעל גיל 90, כן. היא הנחתה אותי והיא דחפה אותי לכיוון של הנגינה. הייתי ילד קצת בעייתי, כי הייתי גם אלוף בספורט. הייתי מקום 50 בארץ בריצת 100 מטר, ומאוד התלבטתי ללכת לספורט או למוזיקה. היא דחפה אותי קצת אולי מעבר מה שצריך, אבל בזכות אני מוזיקאי. איזה יופי, מרגש. יש שם לנעימה הזו? לא קבעתי שם, אבל אני לא יודע, למי שלא שלחתי, כל אחד ראה בזה משהו אחר. אחד ראה משהו פסטורלי על החוף, שנראה שקיעה. אני לא קבעתי האמת, שם. האמת, סביב הנעימה הזו צריך לבנות תסריט לסרט. זה כן, ממש יושב אז, טוב על סרט. זה בדיוק המגמה שגם אני פשוט צובר לי, לא בהרבה, אבל אני צובר לי קצת חומרים שאני אוכל להציע את זה גם למפיקים בחול, כי יש לי חלומות עדיין שלא התגשמו. זה שיהיה לי איזשהו מנגינה או איזשהו פתיח לסרט או איזשהו שיר שיצליח בחול, זה עדיין אין לי לזה, זה להגיע לזה. בחצי הלילה, בהפקה משה זמיר, טכנאי השידור דני רוקי, בפיקוח אריק סילצקי, העורך שלי אורי קריב, כאן פררה, ועושה רושם עד עכשיו שמי שמאזין אומר, הוא מוסיקאי, הוא מכונן, הוא יודע מה הוא עושה, השליטה שלו בעיבודים, בתזמור, אבל אם היו צריכים לתת לו להתחבר למוסיקה ים תיכונית, זה לא התחום שלו. לא מדויק לחלוטין, כי בוא אני אגיד לך משהו. אני קודם כל מאוד בעד המוסיקה ים תיכונית, מאיפה שהיא בכלל התחילה. אולי המאזינים לא יודעים, אבל אני הייתי המעבד המוזיקלי של סרט מאוד מיתולוגי, שהלך הרבה אז, בשם קסח. וכל העיבודים בסרט הזה, עיבודים האינסטרומנטליים, אני עשיתי את העיבודים, ודווקא התחברתי לזה. אחר כך החלטנו בשנות ה-80, שאנחנו חייבים להביא משהו למצעדים בלונדון. משהו שונה, אם לא נביא איזשהו יציאה, לא יהיה עניין. ועשינו את השיר חתונתו של עבדאללה, וביקשנו קצת בלבל של אפילו טיפ-טיפה בצחוק, את הבנים של חלב ודבש בזמנו, שהם היו שרות הללויה, אם אתה זוכר, שיעשו לנו ביצוע דנסי כזה, של משהו מרקיד ושמח. אני חושב שזה בעצם הניצנים הראשונים של הים התיכוני. פריצה לחול, דרך החתונה של עבדאללה, אני מבין. כן, אבל הייתה הבעיה בשיר הזה. שאלו אותנו שהשיר נכנס למצעדים בלונדון, וזה באמת היה הישג גדול, אמרו לנו, איפה הלהקה? ולא, אתה יודע, כמו שאתה הולך לקדם ב-MTV, משהו כזה, אתה לא יכול לעשות שיר עם זמרי אולפן, ובגלל זה שלא הייתה להקה, לא היה מה להציג ולא היה מה לקדם, והשיר בסוף קצת ככה ירד ונעלם, אבל זה היה התרגשות גדולה ששמענו שזה צועד במצעדים בלונדון. זו מערכת נוספת שניסתה את מזלה מעבר לים, ואפילו הצליחה מאוד, והצגה אותנו בכבוד, אופרה חזה, זיכרונה לברכה, והייתה לך הזכות להופיע איתה, וגם
מעבר לים. אני, קודם כל, לכבוד הוא לי היה שהם פנו אליי, וגם עשיתי לה עיבודים שאנחנו פשוט מקוצר הזמן לא נשמיע. כולם מכירים את יד ביד, וכולם מכירים את קיץ, וכל מיני שיר מנגינת הלב. אבל הסיפור הוא מעניין שכאילו אופרה לפעמים חושבים שזה יזמרת עממית, עושה חומרים מאוד מאוד פשוטים, בנאליים, ואני באתי אליה ואמרתי לה, אופרה, אני, יש לי חלום שאת תשאירי משהו בסגנון של וויטני יוסטון, משהו אמריקאי כזה, ולא לא היו כמובן מילים, והבאתי אליה את הלחן, לה ולבצלה, ללוני, ולא אמנתי שיצא מזה משהו. ופתאום קיבלתי הודעה שהוא כתב מילים, ו... השיר אומנם לא יצא על סינגל, לכן הוא לא כל כך התפרסם, אבל זה מאוד מיוחד. ממש מיוחד. עפרה חזה, לבוא אל תוך הפרח. זה ממש בסגנון וויטני יוסטון. ומה שביקשת כלי מיתר, היו כלי מיתר, ביקשת מקהלות, היו כלי מיתר. מה שרק ביקשת היה, נפלא. היה
שנתיים, אופרה, כן. זה בדיוק, בואו נכניס את המאזינים כן, כן, לתקופה, כן. תקופת היריבות בין, אפשר לומר, המעריצים של אופרה וירדנה. הייתה תקופה איומה, שבטח חלק מהמאזינים זוכרים, שאחד המעריצים של ירדנה, נדמה לי, שפך, של אופרה, שפך דיו. דיו, והחתים את סמלתה. כן, משהו נוראי. ואני, היה לי משהו מדהים, אני עבדתי גם עם אופרה, וגם לעבוד ולנהל מוזיקלית את ירדנה ארזי, והיה איזשהו חודש שנסעתי עם אופרה לוינה, ובשבועיים אחרי זה הייתה לי מתוכננת הופעה עם ירדנה ארזי בקנדה. ממש קיסינג'ר. ממש קופץ מיומן לאומן, ואני עוד עובד עם שתי היריבות שכל שנה הן מתחרות על להיות מי תהיה זמרת השנה. והציק לי העניין הזה, מה שהתקשורת עשתה, וכל הזה, וכל הלאום עליהם, על המרצים, ועל האלימות וזה, והחלטתי לבדוק את זה באופן אישי, אם זה באמת עד כדי כך. ובאחד הטיסות, בטיסה הזאת עם אופרה, ניצלתי את הרגע שבצלאל שנייה הלך לשירותים. שאלתי אותי, וזה באמת כזה קיצוני וזה כזאת, אז היא אומרת, אם היא מושכת בכתפיים, היא אומרת לי, לא, מה פתאום, אין לי כלום נגדה. נכון, יש עניין, עימותים, אנחנו זמרת השנה, היא או אני, אבל מה פתאום, רואים. אז אני אומר לה, תגידי, יש פה מפית של הזה, את מוכנה לכתוב לי על המפית את המכתב לירדנה? ולפני, אני מסתכל כל מיני לשירותים שהוא לא חוזר, כן? הכל בסדר. אז היא כותבת, ירדנה, שלום, אני לא מבינה לאן הגיעו הדברים, ותתתה, וככה וככה, ואני לא יודע, אין לי כלום, זה ופה ושם. זהו, כתבה לי את המכתב, שמתי את המפית, בצלאל חוזר, ואני בשלי כאילו כלום לא קרה. אוקיי. שבועיים אחרי זה אני בטיסה עם ירדנה, ואני שואל אותה אותה שאלה. תגידי, מה זה האימות הזה המכוער הזה? כל העיתונים מלאים וזה, ומעריצים שלך, מעריצים שלה, וממש לא, ממש נורא. לאן הגענו? היא אומרת לי, לא, לא יודע, זה לא אישי. אמרתי לה, גם את אומרת שזה לא אישי. אז יש לי סיפור בשבילך. הנה מכתב מאופרה. דבר אחד שעשיתי טעות, שלא סילמתי את המכתב. נכון. כי אם היה לי היום מצולם את המכתב, זה היה תיעוד נפלא. אבל וזה שיר שכתבתי לירדנה באותה תקופה. אבל חבל, מתוך פסטיבל הילדים, שאחר כך נדבר על הילדים. פתאום נגמר היום, הוא קצת היה חבל. פתאום הולכים לישון, לא עייפים בכלל. כל כך רציתי עוד להשתובב בחוץ, אולי גם קצת לרקוד אפילו שוב לרוץ. אבל אמא כבר צועקת שהגיע זמן ללכת. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ושלישון זה לא מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ולישון זה לא מה שאני רוצה. פתאום נגמר חלום, הוא קצת היה חבל. פתאום פותחים חלון, צריך לקום אבל. כל כך רציתי עוד דקה של נינויים, אולי עוד קצת לרקוד עם כל הגמדים. אבל אמא כבר צועקת לכיתה זמן ללכת. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ושלקום זה לא מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ולקום זה לא מה שאני רוצה. פתאום נגמר הכל ולא היה חבל. פתאום כבר עייפים רוצים לישון, אבל לפתע מופיעים להם הפיוט. זאת תקופה נפלאה של פסטיבלי הילדים. אני חושב באופן צנוע שאני מספר שעשיתי מהפכה גדולה בתחום הזה. כל שירי פסטיבלי הילדים שהיו אז, היו כאלה שירים טיפ-טיפה תינוקיים. ואז אני הבאתי פתאום מהפך בחשיבה. השיר שעד מכירים עודני ילד, אני החלטתי שהשיר צריך להיות רוק, ואפילו פתיחה כזאת דיסקו, והבאתי עיבוד הרבה יותר נוקשה, והמפיקים של הפסטיבל אמרו שאני טועה, אבל אני הלכתי עם זה עד הסוף, והשיר אבל חבל, לא אבל חבל, סליחה, לא, זה טעיתי, השיר עודני ילד, השיר הזה זכה במקום הראשון עם הביצוע של הכל עובר חביבי, ואז הנוער התחיל להיות בעצם בתקופה הזאת קצת פחות תמים. התחילו עיבודים כמו שכותבים למבוגרים, ממש דומה. והיה לי, גם אחר כך עשיתי את השיר מסיבה של סמבה בקצב לטיני, ובאמת השירים האלה שעשיתי עם הילדים, עד היום הם כולם מכירים אותם, זה קלאסיקות מדהימות. עכשיו, זה עבודה שלי עם ילדים של היום. זה שיר שקוראים לו פייפון,
להקת מרום 5, זה המקור, נשמע כמה צלילים. בני כמה? לא, זה ביצוע מקור. אוקיי. זה ביצוע מקור של להקת מרום 5. עכשיו, עם הילדים שאתה עובד עם היום עם ילדים, יש להם את הפלייליסט שלהם. הם באו, אני חושב שהם טבעיים, לא שומעים. והילדים היום, הם באים, הם רוצים... יש להם את הפלייליסט שלהם, האישי. האישי שלהם. ואני, זה תופעה מדהימה. אני יושב עם להקה, יש לי להקה ברננה בשם פניני השרון, וכל אחד מציע שיר, אני מחבר, אין לי זמן עכשיו לשום, אני נותן להם את האייפון שלי, ובפתקאות כל אחד כותב לי מה הוא שומע ומה הוא רוצה לבצע. והנה שיר, אני נשמע כמה צלילים. רב שנתנצל או הרף, דגות רעפים אדומים, ענן באפור ולבן גם, אוקיינוס בצבע כחול, ושמש שוקעת כתום. בקיצור, כשאתה לוקח שיר מה-MTV או מה-YouTube בעצם, ומביאים לך רעיון לקחת שיר, ואתה שם לפעמים, הטקסט באנגלית הוא לא יותר, כולם אומרים לך, זה להקה ישראלית וזה להקת ייצוג. ואז אני מוצא את עצמי בבעיה, מה אני עושה? הם מאוד מאוד מבקשים את השיר הזה, ואז אני מוצא את עצמי, עושה דבר שאני בכלל לא רגיל לעשות. אני כותב מילים. ועכשיו המילים חייבות להיות מותאמות גם לילדים. אתה לא יכול לכתוב... הלכתי פה על משהו של צבעים, וכתבתי, שמיים בצבע של תכלת, עצים ותשעים ירוקים, כוכב שנצנץ ללא הרף, גגות רעפים אדומים, ענן באפור ולבן גם, אוקיינוס בצבע כחול, השמש שוקעת כתום, בים של עולם גדול, והפזמון, קמתי בבוקר, השמש זרחה, העיר הפנאי לבוקר נאה, פתחתי את הרדיו ושיר התנגן לו, שתיתי קפה, איזה יום יפה. עצים ותשעים ירוקים, כוכב שנצנץ לוהרת, גגות רעפים אדומים, ענן באפור ולבן גם, אוקיינוס בצבע כחול, השמש שוקעת כתום בים של עולם גדול, עצים שצומחים וגן של... מהילדים, אני עובר למבוגרים, מורי, וכולם יזהו את פינה בעמק. וואי, זה טוב, נשמע את השיר, אחר כך אני אספר עליו. מסגדים או לירח מעל ביתך עולים אורות נאור ושוב שיחי יסמין עוד נמפורח ושוב אנחנו כאן מול השעות ושוב ילדה בלי למה ומדוע ידיי בזרועותיי חוך חסור יש משהו מוזר ולא ידוע יש משהו מוזר בעיר הזאת השכפים על המזח ברחו והיה משתתף ונדם זוהי יפו ילדה, זוהי יפו שחודרת כמו יין לדם כאן מלח ועשן סביב גיטרה סכין שלוחה ומשחקי שש בש כאן משהו שיקור ולא מערק וחם לו מן הסטייקים על האש אך שוב ילדה בלי למה ומדוע ידיי כאן במוטלי חוק הזאת יש משהו מוזר ולא ידוע יש משהו נפלא בעיר הזאת השכפים על המזח ברפה והיה משתתק ונדם זוהי יפו ילדה, זוהי יפו שחודרת כמו יין אל הדם סירות הדייגים קורצות באופק הלילה משחק במחפואים עם כל הסיטאות אשר באופק ועם כוכבי השחר הגבוהים ושוב ילדה בלי למה ומדוע זה
שפתיי בשפתותייך החוזות. יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת. פינה בעמק. כן, זה להקה שאני עובד איתה, אוף, אני כבר עוד מעט 30 שנה לפי דעתי. כן, זה משהו, ותשמע, לא נמאס. איך מחדשים? אנחנו הולכים בעיקר, כמו פה למשל, אנחנו הולכים על עיבודים מיוחדים. לא סתם לבוא לפתוח שיר לסולן, 4 קולות בפזמון. פה למשל, בפזמון האחרון, מי ששם לב, היה בהתחלה קטע ווקלי, אחר כך נכנסו הבאסים, אחר כך נכנסה מנגינה. והיה לי העונג לקבל אפילו מחמאה מווילנסקי, כי השיר יצא לפני הרבה שנים, שפגשתי אותו באחד הפעמים, אמר לי, עשית כבוד לשיר. יפה. מחמאה גדולה. מה זה נראה שהוא מיד את הדבר הבא. דני רוקי מחייך, סימן טוב, אחד זיהה. כן, הבוקר עוד לא הגיע, אבל תתאר לנו מה אנחנו שומעים. טוב, אני, היה לי חלום מדהים. אני אומר להתעורר עם המוזיקה שלי. כל יום אני רוצה לקום עם המוזיקה. זאת אומרת, אני פותח את הרדיו בבוקר, אני במיטה, ואני שומע את המוזיקה שלי. ואז יזמתי מהלך, הלכתי ליגאל בוטון, ידידנו, ואמרתי לו, יגאל, אני רוצה לנסות לכתוב אות לבוקר הזה. מה, יש לנו עוד וזה? אני אביא עוד, תנסו לשמוע. וישבתי על זה, וכל הזמן הייתי בדמיון שלי בוקר. בוקר, בוקר, בוקר. איך לפתוח את המוזיקה של בוקר? וכתבתי את האות, וביצעתי אותו באולפן, והבאתי לי איגל, והאות התקבל. אבל הייתה לי בעיה. הבעיה הייתה שהבוקר היה מן 6-8. מה אני עושה אם אני קם ב-8? אז הנה התשובה. התשובה היא בפעם הבאה, בערוץ ה... או! גם זה מוכר לנו. תשמע, זה סיפור מדהים. אז זה עוד עניין אחר. וככה הייתי מסודר משעה 6 בבוקר עד שעה 10. המוזיקות שלי כל הזמן באותות ואני מבסוט. יש לי בוקר יפה. ובמקביל, מה עושים עם רשת ג'? אני יכול לספר שאני הייתי הראשון שעשה פה מהפך בחשיבה. זה היה אמנם מאוד מאוד מיתולוגי. בשנת 76 החלטתי להביא את הדיסקו לארץ ישראל ולעשות עיבודים שלא היו כמוהם. ועכשיו אנחנו נשמע קטע שכל כך התלהבו מרשת ג' שכל סוף שעה המוזיקה הזאת היא תקליט בשם סאבר דיסקו. זה הייתה הפתיחה, זה צנה צנה. אבל אנחנו עוד מעט נשמע איך הגיע הדיסקו. ברשת ג' כל כך אהבו את התקליט הזה, שכל סיום שעה, אם היה נשארת איזשהו דקה או שתיים, היו משמיעים את הקטעים האלה. כל שעה, עכשיו אני כבר לא יודעת מה לעשות, אם להקשיב לרשת ב' או רשת ג', כי הייתי זה. אבל תקשיב, תשים דווקא את 5, וזה המהפכה שהביאה את הדיסקו לישראל. סאבר דיסקו. Shalom.
עכשיו עתיקי ג' יודעים על מה אתה מדבר. אוקיי, בוא נלך לעוד דבר נוסף שלך. לא, אני אקצר לנו? כן, אני אגיד לך משהו. אני אחד המעבדים המוזיקליים הוותיקים, שאנשים פשוט לא מבינים איך אני עושה מוזיקה של טרנס. ואני עושה מוזיקה של טרנס כי אני חושב שאני כמוזיקאי חייב להיות מחובר גם למה שהולך היום. אני מאוד אוהב את האתמול, אני מאוד אוהב את הנוסטלגיה, אבל אני כל הזמן מסתכל מה הולך להיות מחר. והנה לקחתי שיר, ששמעתי אותו באיזושהי הופעה של ירדן ארזי, שיר די מוכר, השמש תעבור עליי, והחלטתי לעשות לו את כל הסגנונות, לפתוח בסגנון קלאסי, וללכת לסגנון דיסקו של מה שעכשיו שמענו, שנות ה-80, ופתאום ללכת ולהפוך את זה לעיבוד הכי טרנס שיכול להיות, והחלטתי לעשות לך הפתעה ולבקש דבר שאף אורח לא ביקש ממך. ככה לזמזם קצת את המנגינה שאנשים יבינו בכלל מה הולך פה. בוא תעזור לי, המילים יורם קרלב והלחן חנן יובל. פזמון של השיר. רק תפילה אסור לי אלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את משולי או אלי אלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע זה היה קלאסי עכשיו הדיסקו שנות ה-80 ישנם ללא מרגוע במלוא עצה לי נחמה או מוכרחה אני לנגוע בעשבים באדמה לפסוע באותה הדרך בתוך פריחת הקרקומים ולהיות כל כך אחרת ולפרוח ערב הגשמים רק תפילה אשא או אלי אלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את משולי או אלי אלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע טרנס תנמי האהבה שנה אשר הייתה שם כשעזבתי את אהבתי פעם ראשונה לפסוע באותה הדרך בתוך פריחת הקרקומים ולהיות כל כך אחרת ולפרוח ערב הגשמים הקשילה אשא או אלי אלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את משולי או אלי אלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע ואם אשוב ואם אשוב את זאת הארץ ואם אפשר שוב בדרכים האם כקדם יכירוני האנשים והפרחים כאילו יני מסתיים ואז רק תפילה אשא או אלי אלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את משולי או אלי אלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע בית ראשון ישנם ימים ישנם ימים לא מרגוע ללא מרגוע לא אמצא פעם לא אמצא בי נחמה ומוכרחה אני לנגוע בסביב באדמה וזה מחבר אותי תקשיב טוב לדור ההמשך דור ההמשך זה הבן שלי שהוא שם יוסטון ולפעמים אני קצת לחוץ בזמן, בעיקר זה תמיד הולך ליד יום עצמאות, ואז אין לי זמן, והייתה פנייה מהטלוויזיה, מהערוץ הראשון, לבצע את השיר פרחים בקנה. פרחים בקנה ביקשו ביצוע חדש למופע הטלוויזיה של יום העצמאות 2012. ואני בבעיה, כי מצד אחד אני רוצה לבצע את השיר, מצד שני אין לי זמן, כי יש כל מיני פרויקטים אחרים. אז מה עושים? פונים לדור ההמשך, לבן שלי,
מורן קריב, יוסטון פרוג'קט, אומרים לו, מורן, תקשיב טוב, יש פה הפקה טלוויזיונית, יאללה, פלייבק תעשה, אתה עושה את הפלייבק, ואני עושה את העיבוד הקולי. וזה התוצאה. שילוב מעניין ביניכם. כן, נשמע, יש דור המשך, זה כיף. חלום אמריקאי נמצא אצלך. כן, אני תמיד אומר ככה, היום בעידן האינטרנט, היום בעידן האינטרנט שומעים את רשת ב' כמעט בכל העולם. יש לנו, אני לא אגיד שמות, אבל אני אגיד את הבעיה. כל העניין של הפאבלישינג, פאבלישינג, אנשים לא יודעים מה זה פאבלישינג. פאבלישינג זה מפיץ. וכל שיר, לא משנה איפה הוא נכתב בעולם, הוא תמיד מתחיל מהביצוע הראשון שלו, שהוא הביצוע שמתחיל אם זה תופס, ואז הפאבלישר מפיץ את זה, ומתחילים להיות אלפי ביצועים או מאות ביצועים, ואז יש גם הרבה כסף. הנושא של פאבלישינג בארץ הוא, לא, הוא קצת מוזנח, ואני יכול להגיד בצניעות שכמעט אף שיר ישראלי, לא אומנים, שירים, לא פרצו, ולי יש את החלום, ואני חולם בזמן הפנוי שלי, שהוא לא הרבה, אבל אני כותב בחשיבה שאולי איזשהו מפיק בלוס אנג'לס, ששומע עכשיו את רשת ב', ישמע את השיר הבא ויצלצל עליי מחר. שר אנטוני טואל. Hey, it's been a dark and rainy day. Your eyes are so far away. I know it's been so long and things went wrong, but there's so much, so much I really wanna say. Now, now you suddenly appear, and I can't believe you're here. Don't believe love can be gone like rain. I do believe that our love can grow.
grow again. Whatever happens, you're all that matters. I will always want to be with you. You're all I care about. I'll always be in love with you. I need you more today, yeah, more than I've ever loved before. We were in heaven and the sky was blue. Now and forever I'll be loving you. Love, it seems so hard to find, you know. And I don't know where to go. I always thought that what we've had before was so much more. And now I don't know where to go. Whatever happens, you're all that matters. I will always want to be with you. You're all I care about. I'll always be in love with you. I need you more today. I was blue. Now and forever I'll be loving you. Whatever happens, you're what matters. I will always want to be with you. You're all I care about. I'll always be in love with you. I need you more today, more than I've loved before. I was blue. Now and forever קיבלתי אס-אם-אס עכשיו, אפרופו מה שביקשת, קווינסי ג'ונס, אורי, תיצור איתי קשר. הלוואי. אני, תראה, אנחנו כל מה מנגנים ואנחנו משמיעים שירים, ובעצם לא נותנים קרדיטים לנגנים, אז אני רוצה לתת קרדיט לנגנים בשיר הזה. ברס, תופים, חצוצרות, כלי מיתר בקיצור, גיטרה, בס, פסנתר וגיטרה אקוסטית. הכל מחשב. הכל מחשב בידי אורי קריב. כן. זה יפה, זה יפה. תשמע, נגענו בהרבה תחומים במקצוע הזה, בהרבה, בוא נאמר, שירים שנכתבו למופעים, נגענו באוסלו, נגענו בשירים שבאו בהזמנה, שירים שאתה יצרת, ולא נגענו בחלק מאוד נכבד בקריירה שלך, העיבודית, התזמורתית, וזה תחרויות הקדם אירוויזיון. כן, אני... שהיו חצי מלחמה. כן, אני קודם כל, תשמע, אספר לך, אתה אפילו לא יודע, אני 5-6 שירים לא הבאתי פה, כי אני עדיין... בעיה עם הנושא של הקדם. אני אומר את זה, ואני לא פוסל את אף אחד שנסע. אני חושב שהטעות שלנו בנושא של הקדם, שאנחנו הולכים על אומנים, אנחנו הולכים על הזמרים, ואנחנו רוצים שהם יהיו מפורסמים וידועים, כדי שאם הם יצליחו, כולם יגידו, כן, הוא מפורסם, אבל הוא נכשל. הטעות שלנו היא שאנחנו לא מסתכלים על השיר. צריך לשלוח שיר, והזמר צריך להיות טוב, אבל קודם כל צריך להיות השיר. ועל זה לא מקפידים. כמה פעמים השתתפת בתוכניות? היה לי, לא יותר מדי, אני אגיד לך בדיוק את הנושא של הקדם. קודם כל עשיתי עיבוד אחד לאירוויזיון עצמו, ליאורה, אמן, נכון? עם כל העיבוד התזמורתי. היה לי שיר מצחיק עם צביקה פיק ששם... ניצחת באמן, לא? לא, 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 לא נסעתי, לא נסעתי, כי אמרו שזה 10 ימים להיות שמה. אין מקום במונית. לא, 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 עשיתי שיקול שבשביל לעשות קידה אחת לעם ישראל של שתי שניות, לא שווה לי לאבד 10 ימי עבודה. אז לא נסעתי. לא חשוב. זו קידה הכי יקרה שיש באותה שנה. לא חשוב, בסדר. אז זהו, אז לא נסעתי. ומה שהולך עוד הלאה, עשיתי לצביקה פיק את העיבוד לשיר רומנטיקה, שהיה בקדם. וכשנסעתי עם יורם גרון לגרמניה, קיבלתי בשמחה את הודעה ש... רגע, אבל אמרת יורם גאון, בוא נציין שאתם עובדים כבר 30 שנה ביחד. יותר, כמעט כן, אולי אפילו קצת יותר. זה לא פשוט. כן, ו... זה לא פשוט, אני מתכוון במובן החיובי. זה לא פשוט, אבל
משהו, אנחנו עובדים גם עם הפסקות. זה לא שאנחנו עובדים כל הזמן. כן, אבל אני מתכוון לעבודה המשותפת שזה מחזיק כל כך הרבה שנים, שאתם כבר מכירים אחד את השני מצוין, מבחינת מתי מעבר, מתי בוא נקצר, לא צריך פה פזמון חוזר. אז אני אספר למאזינים איזשהו סיפור אחד מדהים, שאני בא לחול, וכבר כל כך הדברים, כל כך, אתה יודע, הם כבר, אנחנו כל כך, שהוא אומר לי, אורי, אני לא בא לך, אני סומך עליך, תעשה עם הנגנים בחול, ואז הנגנים בחול שורים אותי. בוא נסביר, אתה טס איתו לבד בארץ, ופוגשים שם נגנים. נגנים מחול. אתה שולף את הפרטיטורות. ואז הם אומרים לי, איפה זמר? אז אני לא רוצה להגיד להם מה הזמר אמר לי, כי הזמר אמר לי, תגיד לה תזמורת שלא יפריעו. ואז הוא מגיע, יש תחוש הומור, נכון? כן, כן, נפלא. ואז הוא מגיע, ותשמע, הכל מתקתק, הכל פיקס, הכל בסדר. כל האופן הצליחות. איזה יופי, איזה יופי. אז היינו בקדמים. אז בקדמים היה גם רומנטיקה עם צביקה פיק, ואז קיבלתי הודעה באחד הנסיעות ששיר שלי למילים של, נדמה לי, הכל עובר חביבי, עמי מנדלמן, עוד ועוד התקבל. קצת הייתי מאוכזב, כי עוד ועוד הקליטו הכל עובר חביבי, אבל הם לא הסכימו לבצע את זה, וזה בוצע על ידי אילנה אביטל, ואני החלטתי שאני עושה לזה ביצוע חדשני, והוא מושמע עכשיו פה בהשמעת בחורה, ביצוע קצת יותר דיסקו, קצת יותר פופי, עם הזמרת הנפלאה, עידית הלוי. מעניין אותי לדעת מה אתה חושב על המפה המוסיקלית שלנו היום, שירים שמגיעים מאוד מכוכב נולד, או שנשלחים לרדיו באופן עצמאי. כן. אתה קשוב הרי... אני מאוד קשוב, ואני אגיד לך, המקצוע מאוד הסתבך, כי כאילו אנשים שעומדים בתור, ובא מישהו מכוכב נולד, וכאילו כיף את כל התור ונכנס ישר להתחלה. זאת אומרת, אין פור לזמרים הוותיקים? אין, ויש גם בעיה, בעיקר לא בתחנה, ואני לא אגיד איזה תחנה, בתחנות מסוימות, זמרים שעברו גיל 50, אין להם אפילו טעם לשלוח את הדיסק או את השיר לשם. אני לא אגיד איפה, לא אגיד שבתחנה, אני רק אומר שאם שמים GPS זה באזור יפו, לא? משהו כזה. עכשיו תשמע, אני אומר לך עוד פעם, זה בעיה, ואני אומר, כואב את הבעיה, כי אני מסתכל נניח בארצות הברית, קווינסי ג'ונס או מישהו כזה, כולם מסתכלים עליו בהרצה, וזה מפיק מוזיקלי שאני כבר חושב שהוא נושק ל-70. ופה בדיוק ההפך, גם מפיקים מוזיקליים, גם מעבדים, וגם זמרים יש להם בעיה. ולכן... אבל אתה מדי פעם כן שולח שירים כן, לרדיו, נכון. וכן מלחין, נכון. ולא מתייאש, וזה נכון. טוב. כן, הנה, אז בוא שיר... נקבל אותך, דורון מזר. כשבחור נוסע על 60 קמ"ש ומתוך הרדיו בניגון חדש הכל שגרתי רק שאני לא רגוע
בדרך אלייך ולא בטוח מה אני אגיד לך מה תגידי לי כשעל סף הדלת תעמדי מולי וכל הפחדים שבתוכי אומרים לי לבוא וללכת זה לא מתאים לי תקבלי אותי כשאני בא אלייך תחבקי אותי כמו תינוק בין ידייך נדליק את האורות שקבעו מזמן נדליק את האורות בעיניים ושמש חופית לא נסוף מכאן כל עוד הלב נאמר תחייכי לי כמו בראשונה אולי תצליחי להגיד מילה ירח יאיר ויצייר את שנינו תמונה שתנציח אהבתנו תקבלי אותי כשאני בא אלייך תחבקי אותי כמו תינוק בין ידייך נדליק את האורות שגרו מזמן נדליק את האורות בעיניים ושמש מרפית לא תיסוף מכאן כל עוד הלב נאמר תקבלי אותי כשאני תחבקי אותי כמו תינוק בין ידייך נדליק את האורות שגבו מזמן נדליק את האורות בעיניים ושמש חופית לא תיסוף מכאן כל עוד הלב נאמר ברחוב נוסע מחשבה לבד או יחד לא מוצא תשובה אפרופו זמרים ותיקים דורון מזר זמר ענק הוא מופיע איתנו במופע קומי פרימה והקהל עם, כמובן שמה שמסיים את המופע זה אני חוזר הביתה והקהל פשוט התקרה עפה נחתום עם שיר שמבצע דורון אבל לפני כן יש לך סיפור קטן כן, הסיפור הזה בזמנו שעשו את הקדם החליטו לעשות משהו חדשני, להזמין את כל היוצרים של הקדם, להושיב, כמו בית קפה כזה, להושיב את כולם, ושכולם יראו בלייב, כמו בחי, את התוצאות באיך זה מתבצע. ואנחנו יושבים עם ריח וצבע, הייתה לנו תחושה מצוינת, כתבו את המילים איזי מן, ועוד יוצר אחד שאני מתנצל שאני לא זוכר את שמו, ואני גם מתנצל כל היוצרים הנוספים שכתבו לי מילים מדהימות לכל השירים, תודה לכולם, וסליחה, מרוב התרגשות לא ציינתי אותם. ואז שיר זכה רק מקום שני. על ושמעמון סירה של עץ קשורה לגזע על הגדה שתי חסידות עלים צפים ליד המזח סיור מתוך האגדות ריח וצבע זועת או הטבע שקמו אל תוך הלב דופק לא נח שלי או שלך על השקט מטופף חמאה ולחם עוף ביין כוסית של ברנדי משובח ארסל בצל העץ מתוח ואת נראית יפה כל כך ריח וצבע זולת או הטבע שקמו אל תוך הלב דופק לא נח שלי או שלך על השקט מטופף אהבה על הנחל אל שפת החלומות אותי לוקחת שהשקט בולט
זהו, חותמים אורי, אני מאוד מודה לך שעלית לירושלים כדי להתארח כאן בחצי הלילה. מאוד התרגשתי. גם אנחנו, והלילה הרחנו אותך לא כמעבד, כמלחין. תודה, תודה. ולא להתייאש, להמשיך לשלוח גם כאן, גם מעבר לים. בכל מקום. במקצוע הזה בסוף זה תופס. תודה רבה אורי, נסיעה טובה. תודה לך אהרון, היה כיף אדיר. בהפקה משה זמיר, טכנאי השידור דני רוקי, בפיקוח אריק סידלצקי, כאן פררה. לילה טוב לכם, אנחנו נשמע בשבוע הבא, בחצי הלילה. האורחת שלי היא אילנית. לילה טוב.